נשאר נעול במדור. היה היום ליגת אלופות ביוסף. די, תפסיק את האור, די. לירן! לך בעקבות האור. לך לי בעקבות האור. לך קדימה. תחשוב הלאה. תחשוב. איפה! איך קוראים לו? אלירן בן גיגי. מה תתחק? די! לוגסי! תסיים את האירוע, תסיים! תגיד משהו לקהל. הבן אדם פסול חבל על הזמן. בואו נבין רק משהו אחד. מה לקחת? דימה, מזג? דימה, מה מזג לך? אני חושב שזה אנגל. שמה זה היה? תשאל את אנדרי. מי זה אנדרי? אנדרי זה היה יותר משלוש כוסות. מי זה אנדרי? אני בטוח. מי זה אנדרי? מה? זה יעבור, נמצא קטן. אתה הומו? אז מה? וואי. אחי, זה ליוטיוב גם, מגיע, אתה רוצה? יוטיוב. לא, יש פליקס. רק פליקס. בטפול. תראו לי, מה אתה אוהב הכי בגברים? זה אוהב. אתה תופס את זה? אתה מצלם את זה? אתה קולט את זה? הכל. זה פחי חמזון או יאללה? אני זה קרה. תגיד וואקף. וואקף, וואלה בתוך התחת. מה אתה רוצה? תקרוא בתוך התחת? אתה רוצה? אתה הומו? אתה אוהב לקבל את זה באחורית? פעם דיבר תקע אותך? לא זוכר. פעם תקדם את זה? לא, הוא אומר להגיד לא, כן לא. אתה תקע את דימה? ואז הוא ברח? אין לי מצלמה? תגיד לו, דפק הזה, תראה, זה ילד צעירוני. די, הרמת פה. שקט, מה רצוי? למי הבאת הפעם האחרונה בתחת? חברה. חבר? חברה? איך קוראים לה משה? לי. קוראים לה לא? ליאור. זה לא מה שאתה חושב. אתה חושב את זה? זה לא זה. יש פה מציא. זה רק נראה לך כמו אור, זה לא אור. זה לא... כן, תשמנו אותך בחדר בידוד עכשיו בספינה. מה לקחת? דימה, מזג. מה הוא? זגג? מזג. דקה אותך? דקה אותך, מה? אני ראיתי שדימה דקה אותך. אני ראיתי שדימה דקה אותך. אני ראיתי את זה. אני ראיתי שדימה דקה אותך. הבן אדם מסטול! אתם, יש וידאו. אתם לא יודעים איזה מסטול. אתם לא מבינים. אתם לא מתארים. מה אתה מדהימה? אתם לא יודעים איזה מסטול. ליאור! אני קוראת את זה ליאור. בחר ותשע לך הביתה. רגע, אדוני הרס"פ, כמה שעות ביציאה יש לו? איזה שעות ביציאה? יש שם, דבר איתם חדשים. תגיד לי פסטול מת, מה יש לך? תגיד מה לקחת, אני בטח על הכל. רק תגיד מה לקחת שניקח גם. תגיד, מה לקחת? ועל זה אומרים סייג לחוכמה שתיקה. יפה. שלמה הסייג. איפה אתה בארץ? ירוחם. רואים. אתה יודע למה? למה? לשמוע שאני לא יודע איפה אתה, אתה לא יודע איפה אתה. אני פה באוטו. אל תסתכל עליי. במיטרי דקה אותי. במיטרי? לא, אל תקשיב את דימה, תגיד במיטרי.
די יתרום! די נכון! די יתרום! בוא די יתרום! דמיטרי תקע! דמיטרי תקע אותי! דמיטרי תקע אותי! גדול! אני לא יכול גם! לא! היא לא תשים אותי בעבדה של ערן! מה היא לא? היא לא תשים אותי בעבדה של ערן בגללך! אין ערן מג'ישי! בוא נתרגל! מי תקע אותך? דמיטרי! מה דמיטרי? דמיטרי פיסטליאד! מה דמיטרי אבל? נו חתונק! מה אתה חושב על צה"ל? צה"ל זה סוף לארצי!